כמה חודשים אני עובר ימים קשים בחיפוש אחר ריגושים שרק יקרו כאב. מסתבר יש אנשים כמוני גם הם חלשים, טיפשים יצאו מרוששים מכל שמחה בלב. איך הגעתי עד לזה? כבר לא חושש ומהסס, אני רוצה להתפייס. עזרי אני כבר לא כועס, רק מתגעגע ולא רוצה להתאפס, בקטנותי להימאס. עלייך רגע מתכנס ורק מתגעגע. ציפיות לחיות איך שארצה לחיות, ולראות טירות תהיות, מבין איך הם שיתו בי. מסתבר יש אשליות נותנות מפלט ועליות, ותהומות בסוף בהות, מבין איך הם שיתו בי. אין בי כוח לשנות, כבר לא חושש ומהסס, אני רוצה להתפייס. עזרי אני כבר לא כועס, רק מתגעגע ולא רוצה להתאפס, בקטנותי להימאס. עלייך רגע מתכנס ורק מתגעגע. עד שתחזרי אליי פתאום, אני רוצה אותך מולי היום, אביט בך אחבק אותך בחום. עכשיו אני יודע, רק מתגעגע לעינייך, מה אני בלעדייך. חשבתי את חיי בחייך, עכשיו אני יודע ורק מתגעגע. כבר לא חושש ומהסס, אני רוצה להתפייס. עזרי אני כבר לא כועס, רק מתגעגע ולא רוצה להתאפס, בקטנותי להימאס. עלייך רגע מתכנס ורק מתגעגע ורק